נעמי תצטרף אלינו עוד כמה דקות, יש איזושהי בעיה טכנית. אנחנו יכולים להתחיל. אפשר לעשות share screen, אלי? אני יכול לעשות? כן, אני רגע... כן, הנה אתה. טוב, שנתחיל, אלי. כן, כן, עכשיו הנעילה. אתה הבוס, אתה הבוס, ואנחנו עושים מה שאתה אומר. אני מעביר את הבמה אליך. כיף, תודה. טוב, אחר צהריים טובים, אני בטוח שאתם, מה שנקרא, כבר מלאים בהרבה מאוד תובנות וידע מהכנס המרתק הזה, שהתקיים בדיוק במה שנקרא בא בהזמנה, הקורונה באה לו בהזמנה, והמפגש הנעילה הזה, אנחנו נעשה קצת לדבר קצת גם על התנסויות של המשתתפים בפאנל הזה, ובעיקר גם בשאלה אם אלו תסמינים תישאר מערכת הלמידה ביום שאחרי הקורונה. הנבחרת שנאספה פה לפאנל הזה היא כוללת את דוקטור טל סופר, שהיא מנהלת את וירטואל טאו באוניברסיטת תל אביב, את פרופסור אורן סופר, אין שום קשר, בדקתי, עם משפחתי, דיקן טכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה, את פרופסור אמנון אלבק, שהוא הרקטור הנבחר של אוניברסיטת בר אילן, וזו הזדמנות גדולה, אמנון, מה שנקרא, לברך אותך על הבחירה לתפקיד הסופר חשוב הזה. נעמי בק, שהיא סמנכ"לית אסטרטגיה ובינלאומיות בות"ת, היא תצטרף אלינו תכף, אם היא לא הצטרפה עדיין. את אדריכלית ליאת בריקס אתגר, שהיא הסגנית של בצלאל, סגנית נשיא בצלאל, ופרופסור רועי שנהר מהאוניברסיטה העברית, שהוא ראש טכנולוגיית ההוראה הממוחשבות באוניברסיטה העברית. יש לנו פאנל, בעיקר הדוברים האחרים הם מרתקים, זה אני מבטיח לכם, ואנחנו ניקח, בואו נתחיל את המפגש הזה בשתי שאלות סקר, אלי, בואו תעלה לנו בבקשה את השאלה הראשונה, ובואו תגידו מה לדעתכם, לדעת כל אחד מכם, הדבר האחד, אחד, לא יותר, שיכול להפוך את הלמידה המקוונת בקורונה למוצלחת יותר, יותר אינטראקציה, שנייה, יותר אינטראקציה, שימוש מושכל יותר בחומרים אסינכרוניים, העלאת כל ההקלטות ברשת, נגישות טכנולוגית מלאה לכל הסטודנטים והסטודנטיות, כולל לאלה שסובלים מהפער הדיגיטלי, או איזושהי סיבה אחרת, ובואו תנו את התשובות שלכם. הראשון זה ודאות, השני, לא, לא, סליחה, סליחה. זאת סליחה. לא השאלה, התשובה. אלי, זה לא השאלה. רגע, ננסה לראות אם אני אשתלט על זה מפה, עם שאלה. יש קצת בעיה עם העברית והאנגלית. כן, זה מתפך. כן, תכף ננסה לראות. מה הבעיה? And... יש לנו את הסטר השני. ומעלית את השאלה השנייה, אלי? אוקיי, תראה, בוא נתחיל עם השאלה השנייה, האם לדעתך או לדעתך, פדגוגיה מקוונת תקבל אחרי הקורונה מקום מרכזי יותר? א', זה בוודאות, והתשובות ראיתי שהן כבר קצת הפוכות, ב', קצת יותר, וג', לא יש שינוי. מה דעתכם? אלי, אני לא רואה את התשובות, אתה רואה אותן? אני רואה, אני יכול לסייע ולשתף. בוא, שתף אותן, אז תקח את ה... אני צריך לשחרר את המסך? לא, לא, לא. שיש לי כולכם, אתם רואים את זה? כן. אוקיי, אז שני שליש חושבים שבוודאות יתקבל מקום מרכזי יותר, ושליש חושב... פחות או אותו דבר, כך שזה בסך הכל מה שנקרא בהחלט יש למה לצפות. בואו נעלה את השאלה השנייה שהייתה צריכה להיות ראשונה, מהו הדבר האחד? אתם צריכים לבחור דבר אחד שהיה הופך את הלמידה בקורונה למוצלחת יותר. אלי, בואו ננסה, נראה אם איך זה עובד לנו. האפשרות הראשונה זה יותר אינטראקציה, השנייה שימוש מושכל יותר בחומרים אסינכרוניים, העלאת כל ההקלטות לרשת. אהוד, השאלות הן לא חושב, האחרות לא מצליחות לעלות משום מה.
אז האמת שכמו ש... אני יכול לעשות את זה on the fly, אבל זה כזה... האמת שאימא שלי תמיד הייתה אומרת... שומעים אותי? כן, כן. אימא שלי תמיד הייתה אומרת שיש שלושה דברים שאי אפשר להשוויץ איתם בקהל, זה לא עם ילדים, לא עם בעלים ולא עם כלבים. אני חושב שגם עם טכנולוגיה, לפעמים זה עובד, לפעמים לא. טוב, בואו נצא לדרך במבט מאוד מאוד מהיר. אני חושב שאם אנחנו ניקח טיפה אחורה ל-1970, הספר, אחד הספרים שמאוד הרשים אותי וחרוט לי, זה הלם העתיד של אלווין טופלר, שלמעשה אומר בשורה התחתונה, אנחנו כולנו, אבל כולנו, אנחנו די חרדים משינויים ובעיקר משינויים שקורים עלינו. נרוץ ל-1997. אהוד, שתף את המצגת. אין שיתוף. צריך לשתף את המצגת. אין שיתוף. שנייה אחת. יש שיתוף? כן, כן. זה בסדר. טוב, אז אמרנו 1970, אלווין טופלר והפחד שלנו משינויים, או חשש משינויים. 1997, הבחור הזה שנקרא פיטר דרוקר, שהוא אחד מגורו הניהולי, אחד מהגורואים של ניהול הכי גדולים בעולם, אמר שבעוד 30 שנה האוניברסיטאות הגדולות לא ישרדו והקמפוסים יהיה חורבות. לדעתו, הטכנולוגיות הלמידה שאז התפתחו באמצע שנות ה-90, הם פחות או יותר המהפכה הכי גדולה שמקבילה למה שקרה בסוף המאה ה-15 עם המצאת הדפוס של גוטנברג. אז יש עוד 7 שנים כדי לראות אם הוא יצדק או לא, האמת שאני מניח שלא. 1999, שנתיים יותר מאוחר, ות"ת יוצאת בקול קורא לשילוב טכנולוגיות למידה מתקדמות בהוראה אקדמית, זה היה השם של הקול הקורא, ואני חושב שהקול הקורא הזה עשה קפיצת מדרגה מאוד משמעותית בנושא של טכנולוגיות למידה. שנתיים אחרי זה, קמה מיטל. עכשיו, הסתכלתי בתקצירים של הכנסים הקודמים של מיטל, זה הכנס ה-18, ב-17 הכנסים הקודמים, ותאמינו או לא, התמה המובילה בכל אחד ואחד מהכנסים היא למידה והוראה מוגברות טכנולוגיה בהשכלה הגבוהה, כיוונים ומגמות. זו הייתה התמה בכל אחד מהכנסים האלה. בואו נחזור לפיטר דרוקר. האמת שקרו הרבה דברים. האוניברסיטאות עדיין שרדו, אבל קרו הרבה דברים. המוקים התפתחו, אני חושב שג'ורג'יה טק, לדעתי, זה אחד מהמודלים הכי מוצלחים של למידה מקוונת בסקאלה מאוד מאוד גדולה, הלמידה ההיברידית התחלפה, ויש עוד כל מיני שאלות שלא נדלג, לא נכנס אליהם כרק מפאת הזמן, ובהחלט היו הצלחות מאוד מרשימות. יחד עם זה, אני חושב שבית הקברות הווירטואלי של מיזמים של למידה מקוונת, הוא פשוט המקום שמצר מלהכיל את המצבות המעופפות, של כל הפרויקטים שפשוט חבל כרגע להזכיר אותם, שקמו בתרועה גדולה מאוד ונפחו את נשמתם הפיזית לפני שהם הגיעו למקומות אחרים. אז זה פחות או יותר, המשכנו עם הדברים האלה, ואז אנחנו מגיעים ל-2020. ב-2020, אני יכול לספר לכם, טל ואני יכולים לספר לכם, של-84% מהסגל באוניברסיטת תל אביב, לא היה ניסיון בהוראה מקוונת, זה על פי ההצהרה שלהם, תכף גם אספר לכם איך אנחנו יודעים שזה היה הנתון. ואז לא ברור אם הפינגולין, אם הפנגולין או הטלף הם אלה שהביאו לנו את הקורונה, אבל פגשנו קורונה. ואז מה שקרה, שכל השנים הקודמות שדיברנו על טכנולוגיות למידה, ולמעשה בסך הכל הלמידה התקיימה בקמפוס, העיפה אותנו באחת לזום. ואגב, זה קרה לא רק בהוראה, זה קרה גם במקומות אחרים, למשל, באוניברסיטת תל אביב, הקמנו מעבדת קורונה תוך 10 ימים מהרעיון, דרך אישורים עד לביצוע. לא אספר לכם אחרת שזה קרה עוד חודשיים עד שקיבלנו את האישורים להפעלה ממשרד הבריאות, אבל זה סיפור אחר, אבל זה המעבדה שבדרך כלל לוקח להקים אותה לפחות 50 שנה, אז גם כדברים כאלה קורים. עכשיו, הסביעות רצון מהתפקוד של האוניברסיטה בקורונה, זה היה דבר ששאלנו אותו בערך 1.5 חודש אחרי הקורונה, אחרי הפסח, שאלנו גם את המרצים וגם את הסטודנטים. לא ניכנס לפירוט של כל מה שהיה, אבל, של התשובות, אבל בסקר מרצים,
ש-750 מרצים ענו עליו, 52% אמרו שהם מרוצים, 32% ניטרלי ו-16% אמרו לא מרוצים. שאלנו, טל למעשה, שאלה את המרצים גם, איך אתם חושבים שהסטודנטים שלכם רואים את הלמידה? אז הם חושבים שהסטודנטים מרוצים, אבל פחות מהם. הם חושבים שרק 47% מרוצים, אתם רואים, די דומה, אבל פחות. שאלנו את הסטודנטים וקיבלנו 5,400 תשובות של סטודנטים לתואר ראשון ו-2,200 תלמידי תואר שני, ואחוזים די מרשימים, מסתבר ש-61% מרוצים, מאוד מרוצים או מרוצים מאוד, 24% ניטרלים, 15% לא מרוצים. תלמידי התואר השני, אגב, הם עוד יותר מרוצים, וכמו שאמרתי קודם, למעשה הסטודנטים יותר מרוצים ממה שהמרצים שלהם חושבים שהם מרוצים. כן צריך להגיד שהשלם, השביעות רצון הכללית, היא גדולה מסכום המרכיבים שלה, כי שאלנו על הנושאים שאתם רואים פה לפניכם, והתשובות היו דומות, אבל קצת פחות. אבל הסך הכל, הוא בהחלט היה סך הכל סופר מרשים. עכשיו, איך הפלא הזה קרה? איך עברנו באחת, מה שנקרא, אחרי יותר מ-20 שנה שאנחנו מדברים על למידה משלבת טכנולוגיות, ופתאום עברנו באחת ללמידה שכולה מקוונת. אז קודם כל, חוסר ברירה, כמו שאנחנו יודעים, חוסר ברירה זה מאיץ בלתי רגיל של תהליכים, פשוט לא הייתה ברירה. אבל גם חוסר הברירה לא הייתה עוזרת אם למערכת ההשכלה הגבוהה, לכל המוסדות שנמצאים פה, לא היו תשתיות, תשתיות טכנולוגיות, תשתיות ארגוניות ותשתיות פדגוגיות כדי לתמוך בכל העשייה הזו. אם אתם רוצים לראות איך זה נראה במערכת שיש לה כלים, אבל לא בצורה הזאת, אז אפשר לקחת את ההשכלה הלא גבוהה כדי להסתכל איך שם התקיימה, זה אחרת לגמרי, זה לא אותו דבר, אבל אני חושב שהעובדה שהצלחנו לעבור את זה, היה חוסר ברירה מצד אחד, והתשתיות באמת הבלתי רגילות שקיימו את המערכת, כי אם זה לא היה קורה, אז הייתה לנו אוניברסיטה אחת פתוחה, וכל היתר היו סגורות. אז מכל התהליך הזה, אני חושב שהדבר שמאוד משמעותי, אגב, אני אקבל פה הערות בצ'אטים, וכמו שאתם רואים, פה מישהו כותבת שהבת שלה לומד באוניברסיטת תל אביב, ניצה פלג והיא מאוד מרוצה, וואלה, אחלה, יופי שזה, הזמנו את זה, תודה. דלי, בואי תספרי לנו מה למדנו מהתהליך הזה של הלמידה בקורונה. אוקיי, אני, יש לי רשות להעביר או שזה, אין לי הוסט בעצם? אלי, אתה יכול לעשות את האלכוהוסט? או שאם את רוצה שאני אעביר לך, תהיה לי. אז כן, בסך הכל 3-4 שקפים, אז מקסימום היה אותה תו. אוקיי, אז מה למדנו? למדנו קודם כל הדבר הכי חשוב שצריך ללמוד, צריך להפיק לקחים, ודרך הלמידה היא בעצם דרך להבין לכל אורך התהליך מה חושבים בעלי העניין, ומי הם בעלי העניין שלנו, כמובן המרצים, ההנהלה, הסטודנטים, ולכל אורך החודשים האלה ערכנו מספר סקרים, לא רק סקר אחד, ונתנו במה מעבר לסקרים, גם למרצים וגם לסטודנטים, להגיד את מה שעליבם ואת מה שהם למעשה מרגישים וצריכים. אחד הדברים החשובים שלמדנו, זה שלמעשה קיים פער בין הוראה ללמידה, מה שאנחנו קוראים פדגוגיה. מעבר לזה למדנו ששיעור חי, מה שכולנו חווינו, לוחצים על מה שנקרא כפתור בזום, והנה הפלא הזה מתנהל, אבל ללא איזשהם אינטראקציות או איזושהי מפעלה מסוימת לסטודנטים, זה בערך שווה לאי שיעור. העניין נעלם, הסטודנטים נעלמים, ולמעשה אנחנו לא עושים בזה הרבה. ואחת הטענות שעלו, שלמעשה, והדילמות שמתקיימות, היא בעצם האם ההוראה בזום, ההוראה מקוונת בשיעור חי, בעצם רק הורידה את איכות ההוראה ולא העלתה אותה. זה אתגר שלמעשה לפתחנו וצריך להתמודד איתו. מה עוד למדנו? שיש צורך עצום בתמיכה במרצים. המרצים זקוקים לזה לכל אורך הדרך. אהוד כבר אמר קודם שנכנסנו לתהליך הזה עם 84% מרצים שדיווחו, וכנראה שיש אפילו יותר, שאין להם מושג מה זה בכלל למידה מקוונת. הם מעולם לא השתמשו בכלים כאלה, הם רגילים להוראה המסורתית, הפרונטלית,
והתמיכה הזאת היא לא רק בעצם תפעול הכלי הסינכרוני, אלא גם באמת במערך שיעור, ארגון שיעור, איך מנהלים שיעור כזה, בין אם הוא סינכרוני או אסינכרוני. הנקודה הבאה שלמדנו, זה למעשה, יש צורך להיערך לכל העולמות של מבחנים מרחוק והערכה חלופית. הנקודה הזאת עלתה כבר באמצע הסמסטר, כאשר שאלנו למעשה את הסטודנטים, את המרצים, סליחה, מה כוונתם, וזה היה בעצם באיזשהו מקום די סימן שאלה, לא היה ברור ולא היה מוכוון. יש חשיבות מאוד גדולה לחשוב על זה, להיערך, לא לסוף הסמסטר, אלא לכל אורך התהליך. זה מביא אותנו לנקודה הבאה, ופה תראו את שרשרת מה למדנו מהסטודנטים, שיש חשיבות מאוד גדולה להתוות, מה שנקרא, את הלימודים, מתווה מסודר של לימודים ובחינות. אחד הדברים שהעלו הסטודנטים זה את החרדה שלהם מאי-הוודאות מה קורה עם הבחינות בסוף הסמסטר, ואם הם יעברו את הסמסטר, וזה אגב דבר שנכון תמיד, אבל עכשיו עוד יותר מבדרך כלל. בנוסף, למדנו שקיים קושי לסטודנטים בלימוד עצמי, אנחנו יודעים את זה, שזה באופן כללי בשגרה, אבל בהוראה מרחוק זה עוד יותר. בנוסף לזה, העיגול הנוסף, לא רק תמיכה במרצים, גם לסטודנטים, כמה שאנחנו חושבים שהסטודנטים את דור ה-Y, דור ה-Z, והם ילידים דיגיטליים, גם להם קשה במרחב הדיגיטלי, גם הם צריכים תמיכה, גם אם זה אם פדגוגית וגם אם טכנולוגית, וצריך לתת לזה יחס בדומה לזה שאנחנו נותנים למרצים. הפער הדיגיטלי הזה בא לידי ביטוי חזק מאוד כאשר הפענו את ההוראה מרחוב בקבוצות מסוימות, במיוחד אצלנו במקרה הזה ראינו את זה בקבוצות של ערבים במקרה, אבל גם בהנגשה הדיגיטלית לקבוצות עם צרכים מיוחדים, דבר שצריך לתת עליו את הדעת ולהיערך אליה, במיוחד כשמדברים על היקפים יותר רחבים ולאורך זמן כמובן. מעבר לזה, ראינו את החשיבות והערך המאוד מאוד גדול של מערכות לניהול הלמידה. במקרה שלנו מודל או כל מערכת אחרת, ויותר מזה אצלנו בתל אביב, הדגש הוא מאוד מאוד גדול בסביבה אחת שלמעשה נותנת את מרחב הכלים לתוך עולם הלמידה של אתר הקורס, ולא שולחת את המרצים לסביבות חיצוניות, מה שבעצם מאוד מוערך גם על ידי הסטודנטים וגם על ידי המרצים. ובסופו של דבר, הנושא של הקלטות והקלטות שעלה בצורה מאוד משמעותית עבור הסטודנטים ועבור המרצים, הצורך להנגיש את החומר הדיגיטלי, להקליט אותו כדי שיהיה מה שנקרא זמין, לא רק בזמן אמת, אלא גם במצב של חזרה שהביא אותנו לחשיבה שיש צורך מאוד גדול, ואפשר את העיגול הבא, להקים מה שנקרא שרת מאוד מאוד חזק של וידאו, שאצלנו לפחות באוניברסיטה לא היה לו ביטוי עד כה, והקורונה נתנה לזה בעצם בוסט מאוד מאוד גדול של ספרייה של המדיה הדיגיטלית בעצם כחומר מאוד מאוד משמעותי. ואחרון אחרון חביב, אבל לא אחרון, זה הצורך בעצם לייצר סל רחב מאוד של טכנולוגיות, כי אחרת למעשה, ולא להסתמך על פתרון שכולנו חווינו אותו יוניק או יוניקו, שלא יפיל אותנו, מה שנקרא, אלא רק יאפשר לנו להסתמך על מרחב מאוד גדול. ומה ביום שאחרי? שאלנו את הסטודנטים ביום שאחרי, האם הם ירצו למעשה ללמוד, להמשיך ללמוד בהוראה מקוונת, ואפשר לראות שמקרב הסטודנטים שבתואר הראשון, אז 31% אמרו, 30% אמרו not at all, אבל אפשר לראות ש44% אמרו שחלק מההוראה הם בהחלט ישמחו להמשיך וללמוד באופן מקוון. אצל תלמידי התואר השני אפשר לראות שהמספרים קצת יותר גבוהים, כשמסתכלים על השילוב של מה שנקרא הוראה מקוונת משמעותית. ואיך למעשה בשנה הבאה אנחנו כן מתכננים לעשות את זה? אז כמובן שימוש בכיתות יותר חכמות, אם זה באמצעות כיתות עם מצלמות אוטונומיות וכדומה, שמאפשרות כל הזמן לצלם ולהנגיש את הלמידה אל הסטודנטים. מעבר מלמידה סינכרונית ללמידה אסינכרונית, עם חשיבה קצת יותר פדגוגית אל תוך הלמידה, מעבר ללחיצת הכפתור ומה שנקרא הרצאה.
השימוש בזום הוא נהדר, אבל לראות איך אפשר להשתמש פה באופן מושכל, וכמובן, ערכות מתאימה לנושא של מבחנים מרחוק, שכולנו ממש בימים אלה חווים את רכבת ההרים הזאת שהביאה אותנו. אז מה קורה עם המרצים ביום שאחרי? בימים אלה אנחנו עורכים סקר נוסף עם המרצים כדי להבין באמת מה הכוונות שלהם ואיך הם... אז ממש הנתונים האלה זה ממש חם חם מהתנור והמספרים עדיין עולים ומה שנקרא מתכנסים. אז מה המרצים חושבים? אז השקף הבא. אוקיי. למעשה אנחנו רואים איזו התפלגות של 50-50 פחות או יותר, ואנחנו יכולים לבחור אם אנחנו רוצים להסתכל על החלק המואר או על החלק החשוך, כאשר 50% אמרו, עזבו אותנו, אנחנו רוצים להמשיך ללמד פרונטלי, לא רוצים יותר את המקוון הזה. יחד עם זה, ה-50% או פחות או יותר, הצד השני אמר, לא, אנחנו רוצים להמשיך וללמד באופן מקוון בהיבטים שונים. חלק אמרו בכל הקורסים, 15%, 8% אמרו בשני קורסים, חלק אמרו ב-24%. שאלות לא רלוונטיות. סליחה? השקף הבא. אז אם להסתכל בעצם על, על כל העיגול הזה ולכמת אותו למספרים, אפשר כבר לקפוץ לשקף של האחר מכן, לפחות מן הנתונים של האוניברסיטה, לפחות של אוניברסיטת תל אביב, אנחנו מספרים על, מדברים על מספרים מאוד מאוד גדולים, של למעלה מ-500 ויותר קורסים, שלמעשה צריכים להמיר אותם לקורסים מהמתכונת המסורתית שלהם, הפרונטלית, אל מתכונת אחרת של קורס היברידי או מקוון במלואו. מה שאומר, הערכות לא מבוטלת של האוניברסיטה, ואני מניחה שזה קיים גם באוניברסיטאות אחרות, למצב של למידה אחרת, למידה בסגנון שונה, שיש לתת עליו את הדעת. אהוד, אתה ממשיך? שקף הבא. נעשה אניות ונמשיך. אחלה. אז עכשיו האמת שכמו ששמעתם בהרצאה, הרצאת המליאה של שזף, למעשה אני חושב שהדבר שכולם מבינים שהטכנולוגיה קוראת לחשיבה אחרת. הלמידה, יש פה כרגע מסך שמוצג לכם על דוח של סטנפורד 2025, הדוח הזה נכתב לפני הקורונה, הוא מדבר על מודלים של למידה שהם לא בכך לינאריים, הוא מדבר על למידה מותאמת אישית, הוא מדבר על כל הדברים שלמעשה טכנולוגיה יכולה לעשות, שבלי טכנולוגיה אי אפשר לעשות, אבל חלקם הגדול הם באים למעשה במסגרות שהם לא בכך המסגרות הסטנדרטיות שאנחנו מכירים אותם היום. ואז, אני חושב שזה סוג הדברים שצריך לחשוב עליהם, אבל בדרך לשם גם צריך לחשוב למשל על הנושא שכרגע נמצא בכותרות. יש לנו את הנושא שכמו שאתם רואים פה זה ממש תרים מהתנור, ידענו שהנושא של הבחינות, כמו שטל אמרה קודם, הוא נושא שהסטודנטים היו חרדים, הם לא ידעו איך יהיה מתווה הבחינות, פרסמנו את מתווה הבחינות, ואחר כך מסתבר שלמעשה קבינט הקורונה קצת מבלבל את הדברים, וכרגע אנחנו נכנסים למעשה לאיזשהו תהליך אולי של אי-וודאות מאוד גדולה, אני מקווה שהוא ייפטר, בין היתר אגב, כי לפחות יש מהלכים כרגע גם לגייס את הסטודנטים לצד של האוניברסיטאות. אז בין היתר, אלי, אם אנחנו יכולים להעלות את השאלה הזאת, לקחת את הסיכון ולראות מה שנקרא, האם את השאלה, לא? לא, לא. לא לקח את זה, אבל למעשה רצינו לעשות סקר ולשאול אתכם, האם לדעתכם נהיה ערוכים לקיים מבחנים מקוונים מרחוק במתמטיקה בכתיבה חופשית בפברואר 2021? עכשיו, פה רצינו לעשות בחירות, זה כמו הבחירות הרביעיות, בפברואר 2021 יכול להיות שגם יהיו בחירות רביעיות לחבר'ה, אבל זו בהחלט שאלה. לפני שבועיים התפרסם דוח של גוף שנקרא ג'יסק, גוף בריטי, שהוא עוסק בלמעשה הרבה נושאים של טכנולוגיות למידה בכלל ולמידה, פרסם דוח שקוראים לו כתבה, סליחה, אססמנט 2020, מה קרה ומה הצעד הבא, ובהחלט יש שם דברים מאוד מעניינים, והם כאן פרסמו דוח שנקרא The Future of Assessment, Five Principles, Five Targets for 2025, ואני חושב שזה בהחלט שם אותנו בהרבה מאוד שאלות. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, אז כמו שאמרנו, מה שנקרא, קרתה פה מהפכה בלתי רגילה,
וכדי למצות אותה, מה שברור זה שצריך גם אסטרטגיה מוסדית וגם אסטרטגיה לאומית. כל מוסד צריך לגבש לעצמו את האסטרטגיה, וגם מעבר לזה, גם צריכה להיות אסטרטגיה לאומית. אני חושב שהשיתוף הזה שנעשה במסגרת מיטל, מה שמיטל מובילה, זה בהחלט גם מה שנקרא מסוג הדברים שאומר שאי אפשר, כל מוסד לא יכול רק לבד, אלא צריך גם ביחד. אז לפני שאנחנו נעבור לחמשת הפאנליסטים שלנו, נוסף לטל, אנחנו נרצה לדון בין היתר בכמה שאלות. אחת, המעבר הזה בין הוראה ללמידה, ואולי גם לדבר על המושג האמריקאי שנקרא חוויית למידה, learning experience, שבארץ אולי הוא פחות שגור אצל האמריקאים, זה פשוט מילת מפתח, אז האם הטכנולוגיות יעשו? הנושא של הערכה, ובנושא של הערכה יש כמובן את השאלה בין הערכה מסכמת למעצבת, האם אנחנו מדברים על הערכה קונבנציונלית או הערכה אחרת, על מבחנים או פורטפוליו, על מבחנים מקרוב או מבחנים מרחוק, אני חושב שזו סוגיה שהשבוע האחרון הציף אותה והעצים אותה בצורה בלתי רגילה. הנושא של למידה מותאמת אישית, וגם טכנולוגיה מזמנת לנו, נושאים של IP, פרטיות ואתיקה, גם מצד המרצים, למשל כל הנושא הזה של להעלות הקלטות לרשת, זה כן IP שלי, זה לא IP שלי, אני כן מוכן, אני לא מוכן להעלות את ההקלטות לרשת, את פרטיות מצד הסטודנטים. כולכם מכירים את זה, שאתם נותנים הרצאה ל-100 מסכים שחורים עם שמות של אנשים. זה גם סוג של אתגר, והשאלה אם אפשר לחייב אנשים לפתוח, אי אפשר לחייב אנשים לפתוח, כנראה שאי אפשר, שאלה מה עושים. הנושא של הפער הדיגיטלי וההנגשה, גם לכל מיני אוכלוסיות עם צרכים מיוחדים, הנושא, אנחנו ראינו את זה אצל ערבים, אבל זה נכון למעשה, אני מניח בכל מקום שבו יש פערים סוציו-אקונומיים, חבר'ה שאין להם נגישות פיזית, פשוט הם מאותגרים בצורה שלא יכולים ללמוד, ואולי שאלת השאלות, האם ביום שאחרי הקורונה תהיה התחלה של רפורמה, או שתהיה רגרסיה שתחזיר אותנו למעשה למקום שממנו יצאנו, אולי אפילו פחות. אז ברשותכם, אנחנו נעבור לפאנליסטים, ואני רוצה להתחיל עם הרקטור הנבחר של אוניברסיטת בר אילן, ורק כדי שלא יהיה קל הדבר בעיניכם, רקטור שהוא כסגן רקטור הוביל לטכנולוגיית הלמידה, זה ברכה לאוניברסיטת בר אילן, וזה ברכה לכל מערכת ההשכלה הגבוהה, אז אמנון, הבמה שלך, ובין היתר הדברים, רצית להתייחס בין יותר לאתגר הזה של הוראה למידה, חוויית למידה, ולנושא של הערכה. אז הבמה שלך. כן, אז תודה רבה, ואחרי הצהריים טובים לכולם, אז תודה גם על הברכות, אהוד. יש עוד זמן, ובאמת האתגר כרגע זה התפקיד הנוכחי ולהעביר את האוניברסיטה בשלום בתהליכים שעברנו. מה שתואר לתל אביב פחות או יותר נכון גם לנו, יום שלישי או משהו כזה, תחילת פורים, תענית אסתר, הודענו לכל המרצים שמלמדים מעל 100 סטודנטים שביום חמישי הם עוברים ללמידה מקוונת, וביום חמישי הודענו לכל האוניברסיטה שביום ראשון עוברים ללמידה מקוונת, ואני מעריך שהמספרים בערך אותו דבר, גם אצלנו מעל 80%, הייתי אומר אפילו 90%, לא התנסו בלמידה מקוונת. אולי בלמידה אסינכרונית, אבל עדיין לא בלמידה אסינכרונית, או הוראה אסינכרונית. ובסך כל עמדנו בתהליך בכבוד, בגלל שהיו לנו תשתיות, והייתה לנו יחידה ללמידה מתוקשבת, שבראשה עומדת מישהי שהיא נביאה או חוזה עתידות, והיינו מוכנים. כשאנחנו מדברים על הוראה, למידה וחוויית למידה, אז אני חושב שהדברים קשורים בקשר הדוק. ואם תשאלו אותי ברמה האישית, ואני גם מלמד, ואני יודע איך זה ללמד מול ריבועים שחורים, ורוב הריבועים הם שחורים, ולפעמים יש ריבוע לא שחור, כי יש שם את התמונה של הסטודנט, אבל תמונה, לא סטודנט חי. אז אני, למרות כל מה ששמענו היום, ולמרות ה-AI ששמענו בתחילת היום, ואולי עם האזהרות ששמענו ל-AI בתחילת היום, פונטלית, מבחינת האיכות, אני רוצה להזכיר לכם, אני עושה איזו היסטוריה, אז כשהיינו ילדים, אני חושב שעוד בבית ספר יסודי, אז הייתה מהפכה אמיתית
היה חדר שהייתה בו טלוויזיה בתוך קופסה על גלגלים, והיינו רואים את השיעורים באנגלית, וזו הייתה צריכה להיות המהפכה הבאה, כך הולכים ללמוד בבתי ספר, והמהפכה הזאת נשארה איפה שהיא. והאוניברסיטה הפתוחה קיימת כבר 40 שנה, או אני יודע כמה, והיא נמצאת במקומה, מקום מכובד, אבל לא סגרו את שאר האוניברסיטאות. ואהוד, הזכרת קודם את המוקים, אז המוקים היו ההבטחה הגדולה הבאה, אבל הם לא מימשו את ההבטחה שתלו בהם, ומי שרואה היום מוקים זה אנשים לבנים עשירים מצפון אמריקה וצפון אירופה. וצריך לזכור שאנחנו כל הזמן מפתחים עוד כלים, ויש להם מקום מאוד חשוב, אבל צריך לזכור שהם עוד כלים בארסנל של המרצה. גם אצלנו הקמנו כיתות ללמידה אינטראקטיבית או למידה משלבת עם ריהוט דינמי, אפשר לעשות איתם דברים מאוד מאוד יפים, ובעקבות הקורונה קיבלנו בוסט ואנחנו מקימים עוד 3 כיתות כאלה, אנחנו מקימים עכשיו כיתות צילום. כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, אבל הם לא תכלית הכל, ואנחנו ראינו גם בסקרים שברמות של סדר גודל של 50% רוצים להישאר בהוראה פרונטלית. אני לא בטוח שזה רק שמרנות, אני חושב שהרבה מאמינים שזה נכון יותר. מה כן? אני בהחלט חושב שהקורונה כן לימדה אותנו שאנחנו לא צריכים לפחד מניצול כלים נוספים. זה לא אומר שאנחנו צריכים לעבור באופן מוחלט למערכת אחרת, אבל בהחלט למדנו שאפשר לנצל כלים נוספים, ואני מקווה שרוב המרצים היום יותר פתוחים לרעיון ופחות מפחדים מלנסות להכניס כלים נוספים. וחלק מהכלים הנוספים כבר קיימים, במודל יש יכולות, ואנשים יכולים לשלב סרטים, או יכולים לשלב הרבה דברים, ואני בטוח שבעקבות התהליך הזה יפותחו עוד דברים. ומישהו זוכר את ההרצאה הראשונה בבוקר של ה-AI עם ה... אותה תמונה של ניצול אמצעים טכנולוגיים, מכניים, בשביל לנקות את הבית, והתפיסה של הדברים שאנחנו לא יודעים שיפותחו, אז כן, יהיו עוד הרבה כלים שיפותחו, שיעזרו לנו ללמד. עדיין אני חושב שלהוראה פרונטלית יש יתרונות, אבל גם אותם אפשר לפתח הלאה. דבר אחד שמאוד חשוב זה שאם עוברים להוראה מקוונת, אז צריך לתת למרצים, וגם אם היא חלקית, וגם אם היא היברידית, וגם אם 18% או כל אחד ברמה שלו, אנחנו צריכים לתת למרצים כלים פדגוגיים איך לעשות את זה נכון. זה לא לקחת את השיעור בכיתה, ועכשיו אני יושב מול המצלמה ומעביר אותו לריבועים השחורים. זה צריך לעבור תהליך של למידה, וצריך לתת הדרכה למרצים איך ללמד נכון בלמידה מקוונת. ולכן מצד אחד ההוראה צריכה להשתנות, מצד שני הנושא של למידה צריך שיתוף פעולה של הסטודנטים. זה לא חוכמה להגיד שאנחנו לומדים מקוון בלי שנראה שיתוף פעולה אמיתי של סטודנטים. אז הגענו לנושא של פרטיות והאם לפתוח, שסטודנטים צריכים לפתוח את המצלמות או לא לפתוח את המצלמות, ומבחינתי התשובה היא חד משמעית, הנושא של פרטיות הוא נושא בעייתי, אבל אם אני צריך ללמד דרך מול מסכים שחורים, אז לא משנה באיזה כלים אני אשתמש, יש לנו בעיה אמיתית בלמידה. יש משמעות מאוד גדולה לראות את העיניים של הסטודנטים, לראות את שפת הגוף, לראות אם הם הבינו או לא, ולא להסתמך על זה שמישהו ישלח לי צ'אט באמצע ההרצאה שהוא לא הבין אותי, או שאני אחזור, או אפילו שהוא ישחרר ממיוט ויגיד לי את זה. יש משמעות לראות את האנשים, ככה לפחות אני חושב. ואם יהיו לנו טכנולוגיות נכונות ויכולות נכונות והדרכה נכונה לפדגוגיה נכונה, אז כמובן שחוויית הלמידה תשתנה. אני רוצה לקחת עוד נקודה שהיא לכאורה לגמרי לא רלוונטית, אבל היא מאוד מאוד רלוונטית. אני חושב ש... מה זה? המודקה ברשותך, כי אלי לוחץ עליי. כן, אז חצי דקה. אני חושב שלאוניברסיטאות יש עוד תפקיד מאשר, מעבר לסתם להעביר את החומר. האוניברסיטאות הן מרכז תרבותי חברתי, הסטודנטים באים לכאן גם כדי לפגוש אחד את השני, וגם כדי לדבר אחד עם השני, וגם למצוא בני זוג, וגם למצוא חבר'ה לבילוי, וזה עולם שלם שהוא מעבר להוראה עצמה, ואם נשאיר את ההוראה מרחוק, אז א', באיזשהו שלב אנחנו נראה שיש דעיכה, וסטודנטים לא מגיעים להרצאות, אבל גם הנושא לא מעניין אותם.
ומצד שני נראה חברה שהופכת לחברה יותר סגורה, אינדיבידואליסטית, אנחנו נאבד את הגן החברתי שלנו, ואני חושב שזה נושא שצריך להביא אותו מאוד בחשבון. 300 או משהו, 1,000 סטודנטים שחיים בקמפוסים, יש לזה משמעות מאוד גדולה, ואסור לשכוח את הפן הזה. המון המון תודה, וכמו שאמרתי, מערכת ההשכלה הגבוהה זוכה בזה שלבר אילן יהיה רקטור שבא עם הרקע הזה שעסק בנושא הזה של תכונות למידה. ההערה שכרגע נכתבה פה בצ'אט, שהפער הוא לא, השאלה היא לא הוראה מקוונת פרונטלית, אלא למידה פסיבית עם מורה במרכז, מול למידה פעילה עם סטודנטים במרכז, אני חושב שאולי הכי מתאים לדבר עליו, זה פרופסור אורן סופר, מהאוניברסיטה הפתוחה, שאני חושב שהקורונה פשוט באה לאוניברסיטה הפתוחה בהזמנה. אורן, אז אתם הזמנתם את זה? לא, אל תגזים. קודם כל, עשינו מה שאנחנו יכולים כדי לחלוק עם כולם, לפחות ניסינו. ואומנם הקורונה תפסה אותנו יותר מוכנים מאחרים, אבל גם אנחנו עבדנו קשה. בעצם, תראו, הזום, אנחנו מלמדים בזום מ-2015. זה לא משהו שתפס אותנו בהפתעה. יחד עם זאת, בחלק מהקורסים לא הייתה למידה מקוונת, והיינו צריכים יותר מלהכפיל את מספר הקבוצות שלמדו למידה מקוונת בסמסטר הזה. האופן שהאוניברסיטה עובדת, האוניברסיטה הפתוחה, היא מעט שונה, היא הרבה יותר ריכוזית מאשר אוניברסיטאות אחרות. זאת אומרת, כל מרצה שניגש ללמד בדיגיטל, עובר בדיקה, האם הרשת שלו חזקה מספיק, והאם המצלמה שלו טובה מספיק, ועובר איזושהי הכשרה מינימלית, פדגוגית, לפני שהוא מתחיל ללמוד. ולאט לאט גם נבנה מסד נתונים, זאת אומרת, אני כמי שמנהל את המערכת רואה בדיוק מי מלמד ומאיפה הוא מלמד, האם הוא מלמד מהאולפנים שלנו, יש לנו מערך של אולפנים שפרוס בכל הארץ, האם הוא מלמד מן הבית, הסטודנט רואה את מגוון האפשרויות שלו ללמוד בקורס כזה או אחר, מי מלמד באותו יום, האם הוא יכול ללמוד בקורס אחר, אצל מנחה אחר. המערכת היא הרבה יותר מאורגנת והרבה יותר מנוהלת מלמעלה לטוב ולרע. אז במובן הזה, באמת, החיים שלנו היו יחסית קלים. היינו צריכים לייצר יותר קבוצות, היינו צריכים להגביר את היכולות שלנו, אבל התשתית הייתה קיימת. מה שאני רוצה לומר, ביחס למה שכבר נאמר פה, תראו, להעמיד את הלמידה פנים אל פנים אל מול הלמידה המקוונת, זו טעות. זו טעות מכיוון שלכל מדיה, וטל רמזה על זה, יש את האפורדנסס שלה, את היתרונות שלה, ויש גם את הריסטריקשנס שלה, את הדברים שהיא מוגבלת בהם, וזה אני מביא איתי ממחקרי התקשורת. ולהתייחס להרצאה כהרצאה, בין אם היא ניתנת באונליין ובין אם היא ניתנת פנים אל פנים, זאת פשוט טעות, זה לא נכון. התפיסה של קורס מקוון היא צריכה להיות שונה לגמרי מתפיסה של קורס שניתן פנים אל פנים. וזה כולל את הכל, זה כולל את המעטפת, זה כולל את אתר הקורס, זה כולל את ה-Digital Born Materials שאנחנו מפתחים על מנת לתמוך בסטודנטים בקורס דיגיטלי. זה כולל הרצאות יותר קצרות, יותר אינטראקטיביות, שהמרצים יודעים איך לשלב ביניהן לבין החומר שהוא נמצא אופליין. זאת מתודה חדשה, ולכן לשים את ה... הרצאה הפרונטלית, ולומר, ההרצאה הפרונטלית יש לה יתרונות עדיין אל מול ההרצאה פנים אל פנים, ברור שיש לה יתרונות, ומצד שני יש לה גם חסרונות. זה לא אותה חיה, זה חיה אחרת. וכאן אני רוצה להתייחס לאפורדנסס נוספים, להיתכנות הנוספת, לאפשור הנוסף
שהמדיה הדיגיטלית מאפשרת, וזאת הפרסונליזציה. תראו, ככל שיהיו לנו יותר חומרים באתרי הקורסים, ואני חושב שאנחנו כבר מבינים שאתר, שקורס דיגיטלי זה לא רק זום, כן? אנחנו משקיעים שנים בפיתוח של חומרי למידה לפני שהקורס עולה ל... לפני שהקורס פוגש סטודנט, כן? אנחנו מכינים חומרים בצורה מאוד, מאוד מחושבת, בליווי פדגוגיה מקוונת, עם הרבה מאוד השקעה וכו'. אנחנו מייצרים בעצם סוג של קורסים שבהם יש המון חומר דיגיטלי. והאוטקאם של החומר הדיגיטלי, בין אם אנחנו אוהבים את זה ובין אם לא, זה דאטה. החומר הדיגיטלי מייצר נתונים. שמתם את הסרטון והסטודנט צפה בו נתונים. הסטודנט התקדם ב-PDF בדפים והגיע לדף 8 מתוך דף 10, סיפק נתונים. הוא ענה על קוויז במהלך הדרך, אתם יודעים מה מצבו. האם הוא מבין את החומר, האם הוא לא מבין את החומר, וכו' וכו'. נוצר לנו כאן אפשרות של דאטאבייס אדיר מימדים, שמאפשר לנו לעשות קלאסטרינג של סטודנטים, שמאפשר לנו להשוות את הקלאסטר של סטודנט אחד אל קלאסטרים של סטודנטים שלמדו את הקורס הזה בעבר, ובעצם מאפשר לנו גם לייצר פרסונליזציה של חומרי הלמידה בפעם הראשונה לטובת הסטודנט הלומד. כי יש לי כל כך הרבה דאטה, ויש לי כל כך הרבה נתונים, ויש לי כל כך הרבה יכולות של השוואה לקורסים אחרים, לסטודנטים אחרים שעשו את אותו קורס, להתנהגות של אותו סטודנט בקורס אחר בעבר, שאני יכול ממש לתפור חבילה אישית עבור סטודנט, כדי שילמד את הקורס על פי רמתו ועל פי דרכיו. עכשיו, זה מעלה שאלות אתיות מאוד נכבדות, ואני יכול להגיד לכם שאנחנו נמצאים במקום שאנחנו יכולים ליישם את זה. יש לנו כבר את האלגוריתמים שרצים על, על הדאטה שהסטודנטים מייצרים בתוך תהליך הלמידה, ואנחנו עצרנו את זה מתוך אותם שיקולים של אתיקה. הקמנו ועדה שעוסקת בסוגיות האלה ושואלת בעצם עד כמה ניבוי כזה הוא אתי, מה נכון לעשות, מה צריך להיות בתוך הסיפור הזה. אני יכול לספר, להגיד לכם שבאנגליה למשל, בתוך תהליך ניבוי כזה שהם עושים אותו כבר, ב-Open University of UK, נכנסים היבטים סוציו-אקונומיים. אנחנו כאוניברסיטה פתוחה, לעולם לא נרצה להכניס היבטים סוציו-אקונומיים שיהוו בעצם סוג של נבואה שמגשימה את עצמה. אבל תראו, זה תהליך שאין ממנו נסיגה. ברגע שיש דאטה, הדאטה הזה בסופו של יום ינוצל, ויותר ויותר אנחנו נראה כניסה של אנליטיקות למידה לתוך תהליכי הלמידה הדיגיטליים, יותר ויותר אנחנו נראה פרסונליזציה שכבר היום בחלק מהדברים אנחנו רואים אותה, האם הסטודנט נמצא במשאב X או שכבר עבר למשאב Y, אנחנו כבר רואים, הסטודנט חווה את זה באתר, אנחנו יכולים לפתוח את זה לעוד הרבה מאוד מקומות, למשל בסוג של קוויז מאוד ראשוני בתחילת הסמסטר, להבין הסטודנט ברמה של 3 יחידות מתמטיקה או ברמה של 5 יחידות מתמטיקה. אם הוא ברמה של 3 יחידות, אני אתן לו תוספת של תכנים, אני אחזק אותו. אבל אם הוא ברמה של 3 יחידות, אני יכול לקחת אותו לדרך שהיא הרבה יותר קצרה ללמידה של הקורס. ואנחנו כבר כאן. אנחנו כבר כאן, ובעצם העובדה שאנחנו לא מפעילים את הטכנולוגיות האלה, זה רק מתוך ריסון עצמי של בדיקה באמת מעמיקה, מה נכון מבחינה אתית, ומה לא נכון מבחינה אתית. התקופה הזאת יצרה דחף או דחפה אותנו הרבה יותר לכיוונים האלה, ללא ספק.
אורן, מה שאתה אומר כרגע זה מרתק, ואני חושב שגם בתחום הזה, האוניברסיטה הפתוחה תלמד את כל המערכת הרבה דברים, מה לעשות, מה לא לעשות, איך להיזהר מהדברים, וכמו בהרבה דברים אחרים, שהאוניברסיטה הפתוחה תרמה למערכת. אנחנו נחזור לזה אחר כך, ככל שיוותר לנו זמן, ליאת, ברשותך, בואי תשתפי אותנו בחוויה שחלקה ראיתי במושב האחרון, בסוג העשייה המאוד יצירתית של בצלאל, אז בואי תספרי איך נראית למידה מקוונת בימי קורונה מירושלים מהחלק היצירתי. תודה. אתם שומעים אותי? כל מילה. תודה. מכיוון שבעצם הרחבנו בנושא של הלמידה וההוראה במושב הקודם, במסדרון, רציתי להקדיש את הדקות שלי כדי לדבר דווקא מפרספקטיבה של הנהלה. ומתוך מבט אסטרטגי על התהליכים האלו וקצת לחלוק איתכם את הניסיון שלנו ואת העקרונות שגיבשנו תוך כדי תנועה. ובעצם אני רוצה לחלוק איתכם קודם כל שתי הנחות יסוד שעיצבו את הפעולה שלנו בתקופה האחרונה. הראשונה, שבסמסטר הנוכחי לא נדרשנו לעבור להוראה מרחוק, אלא ללמידה והוראה מהבית, תקופה של משבר ואי ודאות. ואני חושבת שהתובנה הזאת, ברגעים אלה שאנחנו מנסים לשאול את עצמנו מה אנחנו יכולים ללמוד מהתקופה הזאת, או מה יישאר איתנו, היא הדשה שעיצבה גם את ההחלטות שלנו לאורך הסמסטר הנוכחי, אבל גם הדשה שאני מציעה להסתכל דרכה כשאנחנו מתבוננים כרגע על מה השגנו עד היום ומה יישאר איתנו, או מה בכלל אפשר ללמוד מלמידה והוראה בתקופת משברים. והשנייה, שבתקופה של אי-ודאות ומשבר, ובטח במרחב שאנחנו פועלים בו, שהרוחות מבחוץ נושבות ביתר סט על המוסדות האקדמיים, אנחנו חייבים בעצם לבנות או לזהות איזושהי סטרוקטורה יציבה ולשמור אותה בתוך השינויים. וזה לא מתוך התנגדות לשינוי, אלא דווקא מתוך הבנה שברגע שהסטרוקטורה שלנו יציבה וברורה, אנחנו יכולים לייצר צורות שונות ומשתנות. ובצלל זה בא לידי ביטוי בעצם בחידוד של כמה דברים. אחד, בעצם מה הערכים שמעצבים את בצלל ומה המשימה המרכזית שלנו, זו שאלה ששאלנו את עצמנו בתוך כל שינוי. ואיך באמצעות החידוד של זה אנחנו ממשיכים בעצם גם בתנאי השינוי בכיוונים שאנחנו הולכים בהם. והדבר השני זה בעצם מה המתווים והתשתיות שאנחנו צריכים ליצור כהנהלה, שיכולים בעצם לאפשר תנאים מיטביים לשינויים האלו. ואני חושבת שהשאלות, אפשר לשאול שאלות ממש על הפדגוגיה, על הכלים הטכנולוגיים, אבל חשוב גם לשאול על התלמים שבתוך זה יושב, כמו מה המבנה של השנה, מה המשמעות של הוראה במשך סמסטר, ולמה אנחנו מלמדים במתווה הזה, או מה אורך השעות של קורס, איך נראית מערכת שעות של סטודנט, האם היא מתאימה לשינויים האלו, ואם אנחנו עוברים למרחב וירטואלי, איך נראות הכיתות הווירטואליות שלנו, הסביבות הווירטואליות שלנו, ואיך אנחנו מייצרים את המסדרונות, את הדברים האלה שנמצאים בין השיעורים, בין הכיתות, בין המרחבים הברורים של הסטודנטים. אז זה היה חלק מהדברים שהעסיקו אותנו. ובתוך זה בעצם היו שני עקרונות שבהחלטות מסוימות היו במתח, ואני מניחה שגם בשנה הבאה הם ימשיכו ככה ללוות אותנו. אחד, ההבנה שהמשימה המרכזית של בצלל לתפיסתנו היא חינוך. זאת אומרת, בתוך זה ההוראה והלמידה יש להם תפקיד חשוב, אבל החינוך בא לידי ביטוי גם במרחבים נוספים, ובהוראה של אומנות ועיצוב יש מאפיינים מסוימים חשובים מאוד, עמוקים מאוד, שאי אפשר לעשות להם מן המרה פשוטה להוראה מרחוק, ויש דברים שבמסגרת הטכנולוגיות שעומדות לרשותנו כעת, אי אפשר ללמד מרחוק, ללא נוכחות גופנית, ציוד מתאים, חומרים, נגישות לסדנאות, דברים מהסוג הזה. באופן שחורג מהוראת אומנות ועיצוב בלבד,
אני רוצה להציע שאם אנחנו מבינים את המשימה שלנו כאקדמיות, כחינוך, זאת אומרת שחלק ממה שהסטודנטים שלנו, או חלק מצורת הלמידה שלהם היא למידה טרנספורמטיבית, והשאלה שמעצבת את תוכניות הלימודים ואת מה שקורה להם בזמן שהם איתנו, זה מי הם נהיים בעצם, או מי הם רוצים להיות, איך הם פורמים את הזהות שלהם ובונים זהות חדשה, איזה סט של ערכים הם יוצאים איתו, איזה סוג של אזרחים הם נהיים בסוף התהליך הזה. זה דברים שקשורים למפגש עם אנשים אחרים, לדברים האלה שקורים בין השיעורים, לאפשרות לאבד את הדברים, והרבה פעמים, בטח בקהילות המגוונות שאנחנו מלמדים היום, באפשרות לא להיות מי שהם בבית. במצב הזה של הוראה בבית, אנחנו נתקלנו בקושי בהיבטים האלו, ואני חושבת שבמחשבה על העתיד של ההוראה, השאלות האלו צריכות להתחדד. אני יכולה להגיד שמבחינת ההתייחסות שלנו למתווים, או האופן שפעלנו, נדמה לי בשונה ממוסדות אחרים, שהחלטנו עם ההודעה על הסגירה שלה, או המעבר להוראה מרחוק, בעצם סגרנו את האקדמיה לחלוטין למשך שבוע, אנחנו כבר היינו אחרי שבועיים של הוראה, הסמסטר שלנו מתחיל מעט מוקדם יותר, והקדשנו אותו בעצם להתארגנות ולבנייה של מתווה חדש לסמסטר. ההתארגנות כללה בין היתר הנחה של תשתיות, שבעצם המטרה שלהם הייתה להבטיח במשך הזמן את שוויון ההזדמנויות של הסטודנטים והמרצים להצליח בסמסטר שכזה. זאת אומרת, אם השמירה על שוויון ההזדמנויות היא אתגר תמיד, אנחנו יודעים שברגע של משבר הפערים מעמיקים מיד, באופן שקשה לגשר עליהם, והיה חשוב לנו מאוד להבין במהלך השבוע הזה איפה הסטודנטים שלנו נמצאים, מה התשתיות שעומדות לרשותם, חיברנו את כל מי שחי בשכונות ובאזורים שלא מחוברים לאינטרנט, לאינטרנט סיפקנו מחשבים מכל הסוגים, פירקנו את חוות המחשבים של בצלאל, והבאנו לסטודנטים בעצם ציוד שהם יוכלו לעבוד איתו מהבית, רכשנו עבורם רישיונות לתוכנות, חילקנו חומרים, חלק מהעשייה היא עשייה חומרית, והדבר הזה היה מאוד משמעותי, בכלל להבטיח שהם יוכלו לקחת חלק, לא מאחורי מסך שחור, אלא באופן פעיל ומשמעותי, ולא מהסמארטפונים שלהם, אלא באופן שמאפשר להם למידה אקטיבית, גם במצב הנוכחי. מעבר לזה, בנינו בעצם מתווה של סמסטר שונה, והתחלנו בשלושה שבועות שבהם כל סטודנט למד רק שני קורסים, כדי לאפשר גם לכולם תקופת הסתגלות, לאפשר את הפעילות הנהדרת שנחשפתם אליה של המרכז להוראת אומנות ועיצוב, את האפשרות להכשיר וללוות קבוצה גדולה מאוד של מרצים, ולהתחיל בעצם מחקר הערכה שהוא דומה בשאלות ששאלנו, בקהלים שפנינו אליהם, לדברים שטל הראתה קודם, אבל הסייקלים שלנו הם מאוד מאוד קצרים, אנחנו בעצם בתוך מסגרת של מחקר עיצוב, והמטרה שלנו היא כל הזמן להזרים בעצם את הידע וההשראה לתוך העשייה, וללמוד תוך כדי תנועה. ורק אחרי שלושה שבועות בעצם הסטודנטים נכנסו אל הסמסטר מחדש, שבחלק הראשון הם למדו מרחוק, והחל מתחילת יוני בעצם הם התחילו פרק למידה שונה של קורסים מרוכזים ואינטנסיביים, של למידה מקרוב. ובכל זאת היה חשוב לנו לשמור את החלקים האלה שאי אפשר ללמד באופן איכותי מרחוק. זה מבחינת המתווה. אם יש לי עוד כמה דקות, אני יכולה להגיד את נושא הערכה. אלי ממש מספר לי שמה שנקרא, אנחנו, מה שנקרא אחרי הזמן, והוא שילם זום רק עד 5:30, ואנחנו בכל זאת נמשיך עוד כמה דקות. רועי, ברשותך, בוא ספר לנו איך נראית התמונה מהכיוון של האוניברסיטה העברית, וברשותך, אם אתה יכול אולי גם להידרש לשאלה של רפורמה או רגרסיה, ואני חושב שבחלק מהדברים גם התגובות בצ'אט מדברות על זה פה, למעשה אנחנו מדברים כרגע בתוך הקהילה של האנשים שעוסקים בטכנולוגיות למידה. השאלה היא למעשה לגבי התמונה הכללית, והשאלה מה יישאר לנו אחרי הקורונה? רואי, אם אתה מוכן גם אולי אפילו לשים דגש על השאלה מה הזווית שלך, רפורמה או רגרסיה? רק הערה קטנה לפני שהאירועים מתחיל, אם אנחנו מתעופפים ב5:30, פשוט ניכנס לאותו לינק שוב, אנחנו נפתח סדר מיד ואנחנו נכניס את כולם חזרה. רק אם זה קורה. אז באותו לינק שנכנסנו בתוכנית, ניכנס שוב לאותו סשן, מקווה שנעבור את זה. אוקיי,
אוקיי. אני, אם ככה, אשתדל להגיד דברי טעם קצרים. אני לא אכנס לכל ההתארגנות של האוניברסיטה, זה כבר די מאחורינו. אני חושב שעשינו דברים שהם די דומים למה שקורה באוניברסיטאות אחרות. ההבדל של האוניברסיטה העברית ביחס לאוניברסיטאות אחרות זה שאנחנו מרובי קמפוסים, וזה יצר איזה סוג מסוים של יתרון לעתיד מבחינתנו, של הוראה מקוונת, כי מאז ומתמיד היו לנו בעיות כאלה של קורסים שהיינו רוצים להעביר אותם לקהלים שנמצאים בקמפוסים שונים. אני חושב שבשאלה הזאת של רפורמה או רגרסיה, אני לא חושב שיש אופציה לרגרסיה, אבל יש בהחלט, זאת אומרת, רגרסיה באמת לא נראה לי שהגיוני, אבל בהחלט יש חשש לא קטן שאם לא ננקוט את הצעדים ונשתמש, כמו שצ'רצ'יל אמר, במשבר הטוב הזה לטובה, ולא נשקיע את המאמצים, אז אנחנו עשויים לחזור אחורה. לא רגרסיה יותר גרוע ממה שהיה קודם, אלא פשוט לחזור אחורה. קרה כאן משהו באמת יוצא דופן, שבו, כמו שמיכל רמות מיהל אצלנו אמרה, לא הזיזו להם את הגבינה, אלא בעטו להם בגבינה, באמת היה החלום של כל אנשי הפדגוגיה ביהל, כי תמיד הם אמרו, אנחנו צריכים לגרום למורים שלנו לחשוב מחדש על הקורסים שלהם. ואני בתור חבר סגל במכון לכימיה אמרתי להם, תשכחו את זה, כי מי שחושבים על הקורסים שלהם זה כאלה שעושים קורס חדש, ובדרך כלל חברי סגל צעירים. אף אחד אין לו בזמן ובלוז ובהכרה, ובקידום לצורך העניין, אין שום אלמנט שמעודד אותנו להשקיע בהוראה. אז משקיעים בהוראה, אלה שאכפת להם מראש, ואחרים, חלקם תופסים את זה בתור איזשהו תיק, זה בדרך כלל מקל בקידום ולא גזר, זה לא יכול לעזור לקדם יותר מהר. ועכשיו פתאום ההזזה הזאת למרחב המקוון, שבהתחלה נמכת סוג של אשליה, שאם אנחנו רק נלמד להפעיל זום, זה די אותו דבר, מעט כולם, כולל אנשים, מורים מבוגרים יותר, הבינו שזה לא ככה, זה פשוט לא אותו דבר. עכשיו, הדבר היפה הוא שזה חשף בעצם די בכוח, גם לכל מיני קדים נוספים. כולם היו באטרף כדי למצוא דרכים נוספות להתחבר לסטודנטים שלהם במצב שבו מצד אחד הם, כל הסטודנטים היו במרחק של 30 סנטימטר מהאף, ומצד שני אי אפשר לנשום אותם, חלקם הגדול, כמו שאמרנו, מסכים שחורים, וצריך לייצר כאן בכלל תרבות חדשה לגמרי. אני חושב שברבות הימים, כמו שאני זוכר את היום שבו שצפצפים התחילו להיכנס, שצפצפו כל שעה וזה היה מרתיח אנשים בתיאטראות, לאט לאט למדנו אולי להתעלם מהם, ואחרי כן בטלפונים סלולריים, אז אנחנו לאט לאט לומדים את התרבות של איך להתנהל בוואטסאפ, ואיך שמותר לפעמים לסנן שיחות, ומתי אתה לא עונה לשיחה כשאתה בשיחה עם בן אדם אחר, וכמה זה מעצבן שאתה מדבר עם מישהו, אז תוך כדי זה הוא מתעסק גם בוואטסאפ שלו. אז גם כאן נוצרת לה איזושהי תרבות חדשה. מצד אחד, אנשים לומדים לא להתפרץ אחד לדברי השני, מאוד חשוב בארץ שלנו, בגלל שהתפרצות אחד לתוך השני גורמת לכך שאף אחד לא ישמע שום דבר. שני, הרבה יותר מחסומים לדבר בכלל. המקוונת, אני חושב שהיא יוצרת גם מצד אחד המון המון הזדמנויות, מצד שני קונפליקט מובנה. והוא שאני חושב שכולנו נסכים על זה שלמידה היא מאוד מאוד יעילה כשהאלמנט החברתי הוא חלק ממנה. ובגלל זה גם בוועדות שאנחנו יושבים בהן עכשיו, שדנות בעצם בעתיד, הקרוב ממש של הבחינות הנוכחיות, או עתיד של סמסטר א', שזה פחות או יותר מחר, שעתיד להיפתח גם כן בצורה מקוונת זו או אחרת. הגישה הכללית היא שאם רק ניתן, אנחנו רוצים לחזור לאולמות. אבל בשאלה של רפורמה או רגרסיה, אני חושב שהחשיפה שנוצרה כאן להרבה חברי סגל, וזה גם מה שאני חש מהם, מהרבה מהם, החשיפה שנוצרה, שפשוט לא הייתה בסדרי עדיפויות שלהם אף פעם לפני כן, ועכשיו זה פשוט הפך להיות הדבר, גרמה להם לגלות כל מיני כלים
שחלק מהם כבר אמרו לי שהם הולכים להשתמש בעתיד בלי קשר לאם זה יהיה מקוון או לא יהיה מקוון. ובמובן הזה אני חושב שאנחנו נלך קדימה. יחד עם זה, דווקא בתור האוניברסיטה העברית ולא האוניברסיטה הפתוחה, אנחנו אמונים על השמרנות במובן מסוים. זאת אומרת, אנחנו לא רצים קדימה, ורוב המורים ורוב הסטודנטים, גם הסקרים מראים דרך אגב תוצאות מאוד דומות, אני רואה לאלה של תל אביב, ממש באותם אחוזים. יכול להיות אותם סטודנטים גם. כן. אנחנו חושבים על זה שלמשל סמסטר א' הולך להיות הרבה יותר אתגרי מאשר סמסטר ב' מקוון, בגלל שסמסטר א' נכנס קדר חדש של סטודנטים שנה א' שעוד לא חוו את החוויה הסטודנטיאלית בכלל, והם הכי פגיעים. הם עוד לא ייצרו קהיליות למידה שהן מאוד מאוד חשובות ללמידה. אני תמיד נותן את הדוגמה שאיפה שאנחנו החתנו את המטרה באקדמיה, כשאנחנו מסתכלים על ההמצאות של היוונים, אז מסתכלים על האקדמיה ועל התיאטרון, שתי הרצאות של היוונים מלפני 2400 שנה, אנחנו מסתכלים על עולם ההרצאות, הוא לא דומה בכלל לאקדמיה. באקדמיה זה, בציורים זה אנשים שמתווכחים על מדרגות של מקדש. איך זה הפך להיות אולם תיאטרון בעצם? יש לזה סיבות אולי של Operation Theaters וכל מיני כאלה, אבל איפשהו התקבעה איזושהי צורה מסוימת של למידה, שכמו ששזף רפאל אמר קודם, מאוד אנכרוניסטית ולא בהכרח בנויה למודלים הקוגניטיביים שלפיהם סטודנטים לומדים. אז אני חושב שהבלנס הזה בין זה שההוראה המקוונת נותנת הרבה מאוד כלים חדשים שעכשיו חברי סגל נחשפו אליהם, לבין זה שבמהות שלנו אנחנו יצורים חברתיים וגם הלמידה שלנו היא חברתית, הבלנס הזה הוא דווקא מצוין, כי כמו ש... גם אמנון, שהוא גם איש כימיה, ואני יודעים, כשיש שני כוחות שמתנגדים זה לזה, משיגים שעושה שיווי משקל ולא ריצה לאיזושהי קיצוניות זו או אחרת. אני חושב לכן שאנחנו לא נוכל לחזור אחורה ללמידה של 200 שנה האחרונות של רק כיתה, ומצד שני, אנחנו גם לא נרוץ לגמרי לכיוון של רק מקוון, בגלל שזה חוטא לחברתיות, וזאת אחת השאלות ש... שלחתי עכשיו לשזף, האם הוא חושב שכל תרבות הלמידה הולכת להשתנות והלמידה החברתית הולכת למות, כי זה די אקסיומה. אקסיומה ששלטה כל הזמן, רובנו עדיין מאמינים בה, האם גם היא תמות והכל ישתנה? לילדים שלי הפתרונים מהבחינה הזאת. אז אני חושב שמהבחינה הזאת זה הולך להיות שילוב של דברים. אנחנו גם נראה הרבה יותר הוראה מקוונת, כי במובנים מסוימים יש לה הרבה מאוד יתרון. לאוניברסיטה רב-קמפוסית זה יתרון כבר בתוך האוניברסיטה עצמה, שלא לדבר על תוכניות בין-אוניברסיטאיות או עם המגזר הפרטי. אנחנו חושבים על הדברים האלה, בכל המקומות האלה, להביא אנשים מחפל תפן ללמוד אצלנו, נוכל לעשות אם זה יהיה קורס מקוון, לא אם הם יצטרכו לנסוע 3 שעות על הכביש. מצד שני, זה לא איזשהו מסת נשאפת להפוך את כל הקורסים למקוונים, בכלל לא, אנחנו רואים את החיסרון של זה, בטח לקהיליות מוחלשות, או קהיליות מאותגרות, אם זה ערבים, אצלנו גם חרדים, יש להם הרבה פעמים בעיות עם זה, חלקם היו צריכים לשמוע הרצאות בטלפון, חלקם גילו שזה בעיה לפתוח מצלמה, כי אז זה חושף, או בכלל להיות בזום בבית, כי אז זה חושף למשפחה שלהם, שהם לומדים לא לימודי קודש גם, שלפני כן הם יכלו להסתיר בעצם זה שהם באו לקמפוס. יש כל מיני אתגרים שלא צפינו בכלל, ואנחנו דנים בהם. אבל אני חושב, וכאן אני רוצה להביא אותנו מהחיזויים של העתיד הרחוק, שבזה אני נביא מאוד קטן, דווקא לעתיד הקרוב, אני חושב שיש פוטנציאל עכשיו מאוד גדול והזדמנות שלא הייתה ניתנת לנו ב-20 שנה, אם לא הייתה קורית הקורונה הזאת, של להעיד את ההוראה בכללותה, לא המקוונת, ההוראה בכללותה קדימה בצורה נורא נורא משמעותית. אבל אנחנו מבינים לגמרי את האתגרים של זה. האתגרים של ההוראה המקוונת הם אפילו לא טכנולוגיים. הם בעיקר אתגרים פדגוגיים ואתגרים של תמיכה. טכנולוגיה עמדנו תוך שבוע בכל האוניברסיטאות. אבל מכאן והלאה הבנו שצריך פשוט להחזיק את היד למורים, כי כולם, רובם ככולם, שבועים איפשהו במאה ה-19 בהוראה, או המאה ה-20, לא היה הרבה הבדל בין שתי המאות האלה. והמפתח יהיה בקיום של הרבה מאוד אנשים, גם בגלל זה לתמיכה. גם בגלל שבסופו של דבר,
עד עכשיו, כל מה שהאוניברסיטה הייתה צריכה להשקיע בהוראה ברוב הזמן, זה בתחזוקה של קופסת הגירים בכיתה. אבל כשאנחנו מדברים על מערכות מחשוב, זה כמה לבלים של מחשוב, וצריכים לעמוד מאחוריהם. אנחנו עכשיו נכנסים לאתגר, האתגר, המבחנים, שם ההוראה הופכת להיות כבר אמצעים שהם קריטיים, שצריך להחזיק אותם בתשובות מיידיות. אנחנו ספציפית באוניברסיטה העברית מרגישים שאנחנו לא ערוכים לכך, ולכן אנחנו אולי עוד נספיק לדבר על זה, אבל לא נערכים כרגע להתקנה של כל מיני תכנות פיקוח ודברים מהסגנון הזה, כי אנחנו משוכנעים שהולך להיות כאן כישלון חרוץ ונטישה המונית שזה רואי ברשותך, בוא רק שנייה, בוא נעצור פה, נחזור אחר כך, ככל שיותר לנו זמן, כי אני רוצה לבקש כרגע מנומי בק, מדוקטור נומי בק, שהיא סמנכ"לית האסטרטגיה והבינלאומיות של ות"ת, לתת לנו את הטייק שלה, איך אתם רואים בות"ת את ההזדמנות הזאת, שכמו שרואי אמר, הקורונה פעם במאה שנה מביאה כזה דבר, לאן אתם רוצים לקחת את זה וחושבים שאפשר לעזור למוסדות לקחת את זה קדימה? דיוד, אז אני אהיה באמת מאוד קצרה, כי אני רואה שאני כבר בצד האדום של השעון כאן. אנחנו העברנו בות"ת לפני חודשיים בערך החלטה על תוכנית תמיכה ולמידה דיגיטלית, שבעצם מחכה לאישור, כלומר היא אושרה בכפוף להחלטת ממשלה בנוגע לתקציב תוספתי, והתוכנית תמיכה הזאת היא... אתם תראו בה בעצם הדהודים של הרבה מאוד דברים שאני הספקתי לשמוע בזמן שהצטרפתי למליאה הזאת, ואני דרך אגב מתנצלת על האיחור. האיחור היה בגלל שכמו שאתם יודעים, יש עכשיו סערה לגבי בחינות מרחוק, ואני הייתי צריכה לעבור על מסמך מצוין שכתבה הממונה לחדשנות בהוראה, שנמצאת איתנו פה בזום, הממונה לחדשנות בהוראה, אצלי באגף, קוראים לה שירה אפרת, אני גם אכתוב את המייל שלה, כי אני חושבת שטוב שיהיה לכם אותה כאשת קשר, לשר החדש, וגם אני, הקצר בדבריי, אני צריכה להצטרף לפורום יורים שמדבר עכשיו עם השר החדש בנושא הזה. אז מה אני מנסה להגיד בזה בעצם? הנושא הזה של רפורמה או רגרסיה, והמעבר מהוראה ללמידה, חוויית למידה אחרת וכולי, יש כאן באמת המון הזדמנויות בנושא הזה של למידה ברחוב, ויש כאן המון סימני שאלה. וכשיושבים וכותבים תוכנית שהיא סוג של תוכנית תמיכה לפיתוח אסטרטגיה מוסדית לנושא הזה, אז נתקלים מיד בדברים כמו, מה זה למידה דיגיטלית? איך אנחנו מגדירים את זה? וזה moving target by definition. כלומר, זה משתנה כל כך מהר, ואי אפשר לתחום את זה, ואנחנו בסופו של דבר החלטנו שאנחנו נבקש מכל מוסד לתת את ההגדרה שלו למהי למידה דיגיטלית, ועל פי ההגדרה שלו לעמוד בכל מיני יעדים ומטרות שאנחנו בכפוף אליהם נעביר את התמיכה. אז באמת אני חושבת כלומר לי בטח אין משהו מאוד חכם להגיד על כל הדברים המאוד חכמים שכבר נאמרו פה שצריך לקחת בחשבון. אני חושבת שהקורונה פשוט הכניסה אותנו לאיזה סוג של ניסוי לא מבוקר, שבאמת קרתה כאן המון המון הוראה מרחוק. הצד של הלמידה הוא עדיין נותר כנעלם, לא התלווה למעבר לזום בתוך 24 שעות בערך, גם סוג של מערך בקרה ואיסוף נתונים והבנה של מה קורה בצד השני. ואנחנו עדיין גם במרוץ הזה, כי הנה הגענו למכשלה הזאת של הבחינות, וכולנו חשבנו שאת הבחינות אנחנו נעביר בצורה מסוימת, וכרגע אנחנו בודקים מה אפשר לעשות עם זה. שוב, המון, המון דברים חדשים שקורים כאן, אני לא חושבת שבאמת יהיה אפשר לחזור לביזנס אס יוז'ואל לפני הקורונה, כי נכנסנו כאן לאיזושהי חוויה חדשה. מצד שני, צריך יהיה לחשוב long and hard על מה באמת אפשר להוציא מהמדיום הזה, שהוא בסך הכל אמצעי טכנולוגי, לעשות כל מיני דברים, אבל הוא לא מטרה בפני עצמה, ואיך זה יכול להעצים את חוויית הלמידה, איך זה יכול לשפר
את הזמן הפיזי שכן מעבירים בקמפוס, כי דווקא ממה שאנחנו הבנו, שמסתכלים בעולם, וזה קרה גם עוד לפני שהתחילה הקורונה, כל המוסדות שנכנסו להרפתקה הזאת של למידה דיגיטלית, מהר מאוד הבינו שהטיקט הוא למידה היברידית, ולא לעשות את הכל מרחוק, וכמובן שאנחנו מסתכלים, גם אם מסתכלים על מוסדות מובילים בעולם, אז היחס סגל סטודנטים שלהם הוא אחר מאשר במדינת ישראל, ויש הרבה מאוד benefits לכיתה מאוד קטנה עם מרצה, ואולי problem-based learning, project-based learning, וכל מיני דברים כאלה, שאולי מעבר חלקי ללמידה מרחוק יאפשר באמת העצמה שלהם, כי הוא יפנה זמן הוראה לטובת לא אקס-קתדרה, כמו שבתוצורה של תיאטרון, העברת ידע חד-סטרית, אלא למשהו שהוא באמת מעצים את חוויית הלמידה בצורה יותר משמעותית. אבל פה באמת אנחנו נהיה, כפי שאני רואה את זה, כן? אני מדברת כרגע בשמי, לא בשם יור ותת, לא בשם סיור מלאג ולא בשם יור מלאג, בוודאי שלא. אז כפי ש... בשם השר, נומי, רק דברי בשם השר, הכל בסדר. זה יור מלאג. אז כפי שאני רואה את זה, אנחנו כאן ה-enablers של משהו שקרה כאן, משהו שהמוסדות משקיעים בו כבר הרבה מאוד כסף, ואנחנו רוצים לוודא שהוא מתקדם בצורה שהיא, בוא נגיד, מיושרת עם האסטרטגיה המוסדית, שיש כאן איזושהי חשיבה עמוקה של איך הולכים להטמיע את הדבר הזה, איך הולכים להשתמש בו בצורה הטובה ביותר, ומן הסתם באוניברסיטת תל אביב זה יהיה שונה מבצלאל ובמקומות אחרים. ובצד הרגולטורי, באמת, אני חושבת שעכשיו אנחנו נכנסים גם להרפתקה לא פשוטה של עדכון כמה החלטות שפרי עידן קורונה ולמידה דיגיטלית, כלומר, החלטות שהתקבלו לפני כעשור, אפילו יותר מזה, וצריך עכשיו לבדוק מה המשמעות שלהם בעולם משתנה כזה, בעולם שמשתנה גם מאוד מהר. אז באמת, כמו שאני רואה את המשימה שלנו, זה להיות ה-enablers וה-facilitators, גם בצד התקציבי וגם בצד הרגולטורי, כדי שהדבר הזה יקבל את התצורה המוצלחת ביותר כשאנחנו הולכים הלאה. זהו, אני מפסיק כל הכבוד, נומי, המון המון תודה, ואני חושב שבאמת מעולם לא היה כל כך הרבה דיבור בקהילה האקדמית על נושא הוראה, כמו שיש כרגע היום בחודשים האחרונים, כמו שהולך להיות בשנה הבאה, אני חושב שהנקודות שעולו פה עם נקודות סופר חשובות וסופר רלוונטיות. האתגר שלנו למעשה, הקהילה הזאת של מיטל, קהילה למעשה, הייתי אומר, קהילה של מאמינים. והאתגר הגדול הוא איך לקחת ולהרחיב את האמונה הזאת, למעשה, כמעט הייתי אומר, אפילו אולי בצורה חצי מיסיונרית, להרחיב את הקהילה הזאת ולרחוש הרבה הרבה יותר שותפים אמיתיים, שהתעסקו בלמידה ובשאלות הבאמת האמיתיות, מה זה הערכה, איך עושים הערכה, כל השאלות פרטיות וכן הלאה שעלו פה, אני חושב שזו הזדמנות בלתי רגילה, שאני מאמין שלא נפספס אותה, קשה לי להאמין שנחזור למקום שהיינו בו קודם, האתגר שלנו הגדול הוא כמה גבוה נעלה הלאה, וזה יקרה רק איתכם, עם הקהילה הזאת שהביאה את המערכת לפה, בלעדיכם, כל המהלך של הקורונה לא היה קורה, הלמידה בקורונה בצורה הזאת, ואיתכם, הוא יפשיך הלאה, כי אני אתן עצמי לפחות בסמסטר הראשון שנה הבאה, תהיה לנו כנראה איזושהי קורונה כזאת או אחרת, ואחרי זה יהיה לנו הזדמנויות. אז איך אומרים, הזמן שלנו פשוט נגמר, היינו יכולים פה לנהל דיון מרתק בהרבה מאוד בסוגיות שהיו פה, ונורא חשוב היה לשמוע את כל המשתתפים, אבל אלי אומר לי, יאללה, מחבים את האורות. אז המון המון תודה לכולכם על ההשתתפות, ואני חושב שהגעתם פה עד 17:45 אחרי יום שלם, זה תעודת כבוד. המון המון תודה. תודה רבה, אהוד, תודה רבה לכולם. מילה אחת, אני חושב שמיטל הייתה פה איזה, באיזושהי נקודה, באיזושהי צומת מרכזי במהלך החודשים האחרונים, אני חושב שמה שהצלחנו לראות זה אחד שהקהילה כולה מתגייסת לאיזשהו מהלך מאוד משמעותי, שעבר על הקהילה של השכלה גבוהה. ראינו את זה בכל ערוץ ובכל תחום שניסינו לקדם. שיתוף הפעולה בקבוצה הזאת הוא מאוד משמעותי, ואנחנו כמיטל נמשיך את זה כמובן. אני רוצה להודות לאהוד ולכל הדוברים על יום מרתק, אנחנו מאוד נהננו. ואני חושב שיש לנו מחר גם סדנאות כמובן, למי שרשום להם. ואנחנו נעלה את החומרים ונרכז את כל המידע הזה
חזרה באתר, ואתם מוזמנים. ואני חושב אבל שעוד דבר אחד מגיע שפו ענק, ממש שפו ענק, ומחיאות כפיים סוערות לאלי ולכל הצוות שלך במיטל, ולמחבה, לאודליה, על ההובלה של בכלל, של מיטל בכלל, ושל הכנס הזה בפרט. אלי, כרגיל, אתה עושה עבודה מדהימה. כל הכבוד. תודה רבה. אז אנחנו מסכמים. להתראות. להתראות.